הזוהר הקדוש דף היומי. אנחנו לומדים היום בעזרת השם שיעור מספר 46 באיגרא רבא, עמודים קע"ה עד קע"ז. עוד ש"ח. תנא היי תפארת כליל ברחמי וכליל בדינא. והתפשט רחמי בדחורה והתבר ונער לסתר רחה ותקין מאוי דנוקבה, ויתקנו מאה בסיטרה דדינה. למדנו בשיעור הקודם שהנקבה נאצלת מהזעיר אנפין ונמצאת במקום החזה דזעיר אנפין, ומשם היא מקבלת את הגולגלתא שלה, ולאחר מכן היא מקבלת חוות חגת שלה עד החזה, אבל באחוריו של זעיר אנפין. ולכן חסר לה נהי דנפש, ותת ספירות תחתונות דרוח. למדנו התפארת הזה, דהיינו נקודת החזה, כלול ברחמים וכלול בדין. והרחמים נתפשטו במוחין של הזכר, שהוא זעיר אנפין, ועבר והאיר לצד האחר, דיינו לאחוריו של זעיר אנפין, ותיקן המעיים של הנוקבה, דיינו המוחין שלו, ונתקנו המעיים שלה בצד הדין. נפרש לנו בעל הסולם. המוחין הנעל שמגיעים לנקבה ולזכר בזיווג הזה, במצב הגדלות, באים מאימא, או מתחלקים לימין ושמאל. הרי כאשר באים מוחין, הם באים בקו אמצעי. בקו אמצעי כולל ג' קווים, ימין, שמאל ואמצע. אז כאשר מתחלקים במוחין הללו, תודה רבה, הם מתחלקים 1.5 קו לימין, דיינו קו ימין, ועוד חצי מהאמצעי, שהוא נקרא ימין הדעת, כי המוחין מחולקים לחוכמה בינה ודעת. אז חוכמה זה קו ימין. הדעת עצמו בנוי מחסדים וגבורות. וימין הדעת וקו ימין, שזה הצד החסדים של הדעת, הם ניתנים לזכר. כי אם המוחין שבאים מלמעלה הם חוכמה, בינה, הדעת שכולל חסד, חסדים וגבורות. אז פה זה מחולק לשתיים. אז יש קו אחד שזה ימין, ובאמצע יש חצי ימין, חצי שמאל. קו וחצי הולך לימין, קו וחצי הולך לנקבה לשמאל. כל זה בא מבינה. פה עומד זעיר אנפין, פה עומדת מלכות. המלכות מקבלת מצד השמאל בינה וחצי מהגבורות של הדעת, וזעיר אנפין מקבל חוכמה וחצי מהדעת שהוא החסדים. זה מה שהוא כותב פה. והם מתחלקים בין זעיר אנפין לנוקבה, שקו וחצי דימין לוקח זעיר אנפין, וקו וחצי דשמאל לוקח את הנוקבה. וזה שכתוב היי תפארת,
היינו המוחין שתפארת דזירנפין, קיבל ונתפשט על ידם מתבורו למטה, דהיינו קיבל את הגדלות שלו, כליל ברחמה וכליל בדינה. הוא נכלל ברחמה ונכלל בדין, שיש בהם קו החצי די ימין, שהם רחמים, ויש בהם קו החצי די שמאל, שהם דינים. והתפשט רחמה בתחורה, שקו החצי של רחמים נתפשטו בזירנפין. ויתעבר ונער לסתר אחר. ותקין מאוד דנו כבר. והקו החצי של הדין עבר ועיר לצד האחור. ותיקן המוחין שלנו כבר. מה זה האחור שלנו כבר? הכלים שלה. דיינו שהיא קיבלה השלמת כלים. מגיע אור חוכמה, אבל אסור לקבל אותו. אז איך היא תפעל איתו? אם היא בקדושה, תפעל אותו בתחייה. ונתקבלו המוחין דנוק במצד הקו וחצי של הדין בלבד. ואין בהם רחמים כלל. ועל כן נקרא מוחין, אלו אל הנוק בשם מוחין, דאחו. למה? כיוון שאין בהם חסדים. חוכמה הרי זה אור גדול מאוד. אז למה אני קורא לזה אחוריים? לכאורה הייתי צריך להגיד שזה פנים, חוכמת אדם תאיר פניו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם של כל גאה ודבר. ותדע שבמצב הזה הייתה לנו כבר ביום ד' למעשה בראשית, בסוד בית המאורות הגדולים. כי במצב הזה, הנוקבה מתחברת עם הנוקבה שבגופו דזירנפי. דיינו נוקבה שמחזה ולמעלה, ויש זאת שנקראת לאה, אז המלכות שמחזה ולמטה מתחברת אליה. ונעשו שתיהן, צד החזה ולמעלה, שנקרא לאה, ורחל שנקרא מחזה ולמטה, שהיא הנוקבה, הופכת להיות נוקבה אחת גדולה, והיא גדולה, כמו הזירנפין, כי עומדת באותו גוף הקומה איתו. שזירנפין לוקח קו החצי די ימין, והנוקבה קו החצי די שמאל. ושניהם שווים. אין לו מעלה עליה, כי היא לא מקבלת ממנו. היא עצמאית. שימו לב שבמצב הזה, כשהוא אומר שהם שווים, בעצם הנקבה מקבלת כוח שהיא לא תחת הזכר. שזה מצב רצוי לכאורה. אבל במצב הזה בדיוק היא הלכה וכתרגה ואמרה, אין בית מלאכים יכולים לשלוט בכתר אחד, למלוך בכתר אחד. אמר להם כך, לכי מעטי את עצמך. אמנם הנוקבה, אמנם הנוקבה לא יכלה לעמוד באלו המוחין לאחור. למה? להיותם כולם דין בלי רחמים, כלל. דיינו שמאל בלי ימין. שאז גם הערת חוכמה שבשמאל היא חושך ולא אור. וזה דבר שיש לתת עליו את הדעת. מה זאת אומרת? שבמצב הזה, הנוקבה, הוא אומר לי שהיא חושך, הרי אור. אז הפירוש הזה, הרעיון הזה, הוא מוביל בפירוש של בעל הסולם בזוהר הקדוש. שהרד גרד חוכמה, או חוכמה בלי חסדים, היא חושך גמור ולא אור. יוצא שהנאה גדולה ללא חסדים, היא חושך. למרות שאנחנו מרגישים אור, אם כך, יש להשכיל היטב, מה עם החסדים שמהווים כלי לחוכמה? כי בלעדיהם, אפילו אם אני יהנה, אפילו אם אני אקבל תענוג גדול, זה יהיה חושך. זה גם שם אותנו במחקר הפנימי, האם ההנאה שאני מקבל היא הנאה ראויה או אינה ראויה? ואיני יכול לומר יותר, רק לפי זה שאני נהנה, הדבר הוא נכון.
כי אנחנו רואים שהאור גדול יכול להיות חושך. ועל כן קטרגה הלבנה. כמו שכותב זה, והתיקון נעשה בסוד הנסירה שהתבר לפנינו. כן, אומר. הנוקבה שבגופו פה זה... זה המלכויות של זרנפין, כאילו, כמו מלכות האמיתית? לא שמעתי מה אמרת. הנוקבה שבגופו, זה כמו שלמדנו בחלק הקודם, בתתוו, שזה כאילו המלכויות של זרנפין? זה כמו המלכות הצמצומה האמיתית שלו? מה זה הנוקבה שבגופו הזאת? נוקבה זה שבגופו, זה הנוקבה שמשמשת את הזרנפין. הכוונה היא למחזה ולמעלה את הזרנפין. שהנוקבה התחלקה לשתיים. נוקבה שמחזה ולמטה. ונוקבה שמחזרו למעלה. בשיעור הקודם למדנו שזירנפין מנסר את הנוקבה, זאת אומרת, הנוקבה נמצאת בתוך זירנפין, שהם נולדו זכר ונקבה יחד. והיות ונמצאת הנקבה בו, אז שאלנו איפה היא נמצאת. הוא אמר, יחזרו למטה. שם מקומה. כי אם היא עומדת במקום החזה, אין כוח הדין פועל אלא במקום המוצא ולמטה. אז היא מקבלת את בחינת הנהי שלו. אבל איך היא תקבל את הגובה קומה יחד איתו, שתעבור איתו בזיווג פנים בפנים? על ידי השלמת כלים. אבל זאת לא לאה, נכון? לא לאה זה נוקבה... מה אני אמרתי? שזה נוקבה שמחזה ולמעלה, בעיקר, כי זה נוקבה עיקרית שלו. של זירנפין זה מחזה ולמעלה. כן. ובשביל שהיא תחוש את הגובה קומה שלו, היא צריכה להתחבר עם הנוקבה העיקרית שלו, שהיא... כדי שהנוקבה שמחזהו למטה, תרגוש את הגדלות שלה, היא צריכה לרשת גם את המחזה ולמעלה. למה אני שואל לך תחילה? זאת לא אבל הנוקבה שנפרדת, שמחזה שהיא לאה. זאת לא לאה, שרוכשת את מקומה עכשיו. הנוקבה של זירנפין שמחזהו למעלה היא מבחינת לאה. היא נפרדת לבחינת לאה. אוקיי, אז כאן השאלה, זה מה שקשה לי. כי היא דווקא לאה חסדים מחוסים. אני יכול להבין מה ש... אז מה הם חסדים מחוסים? אז כל הקטע ש... זה תיקון. אבל כל... כדי שהיא לא תהיה בחושך, אז היא עשתה תיקון של חסדים מחוסים. אז אם היא רוכשת את מקומה, היינו גם את הערך שלה, את המידה שלה, אז מה העניין שבכלל היא בחושך? מי אמר שהיא רוכשת את המידה שלה? מה זה מקומה שהיא רוכשת שם? כלים שלה. את הכלים המקוריים, ולא את התיקון שהיא עושה חסדים מחוסים. תראה, אם אתה ממציא דברים, ואתה שואל, לא, ככה לא לומדים. אנחנו אומרים מה שהוא אומר פה. אז אתה שואל שאלה שאתה מניח, כתוב מה? היא ירושת את הכלים שמחזהו למעלה. זה מה שאנחנו אומרים. זאת אומרת שה... כתוב שנוקבה שבגופו, לא כתוב חזהו למעלה, בגלל זה... אבל אני אמר, שאלת מה זה, אמרתי מחזהו למעלה. עוד שינטט. עוד שינטט. תנא, התקן דחורה בסתרי במתן עותמניה וארבעים תיקונין, דחילן בי מינון לגור מינון לבר. מינון רחמי מינון דינה, כולו דדינה התאחדו בדינה דאחורוי, לנוקבה התפשטת תמן, התאחדו התפשטו בסתרה. למדנו הדבר, למדנו. הזכר שהוא זירנפין ניתקן בהצד שלו, שהוא ימין. איך הוא ניתקן? ברמח תיקונים הכלולים בו. מהם הם בפנימיות זירנפין, ומהם בחיצוניות שלו. מהם רחמים, ומהם דין. וכולם של דין, כל אלה של דין, התאחזו בדינים דאחוריים זירנפין, שאנו כבר מתפשטת שם. ונתאחזו ונתפשטו בצד שלה, זאת אומרת שכל הדינים באים לבחינת הנקבה. מפרש. עניין רמ"ח תיקונים כבר נתבהר לעיל. בפרשת בהר, באות נון. וזה לשונו. ובגינדה, יאיב לון אורייתא משמי. זה שמי לעולם וזה זכרי לדור דור. והוא כמוה. העמידו את זה שם. פרשו, יודקי עם שמי גימטריה שסה. שמי ועוד יודקי זה שסה. זכרי, וזה זכרי לדור דור. ואף, סליחה,
יודקה עם שמי שסה, ואבקה עם זכרי רמח. מה מפרשים בזה? הפירוש הוא כי מקור כל העבירות ונתינת כוח לסתרה אחרה, הוא גילוי הגר ממעלה למטה. זה כל הכוח של הסתרה אחרה. יש תענוג, רוצים לקבל אותו ממעלה למטה, ולא באור חוזר. שזו הייתה הסיבה לשבירת הכלים. וזה היה חטא של עץ הדעת. דיינו, שגילה הגר של השם, מה שצריכים להעלים. הוא מקור, אז עד לפה, מספר לנו מה מקור של כל העבירות, כל הדינים, כל החטאים. קבלה, אתגר, חובה ממעלה למטה. מה המקור של המצוות? המקור של כל המצוות הוא להעלים, להעלות, סליחה, מן, להמשכת המוחין בדרך ג' קווים, הממשיכים רק והגדגה. אז להעלות ביקוש, להתפלל, לבקש קשר, רק והגדגה. לא את הגר, כי זה מבטא את העצמיות, את הפרטיות. כי הקו האמצעי ממעט הגר, זה קו שמאל, שלא תימשך לה ממעלה למטה אותו קו שמאל. הרי שכל התורה היא תיקונים של השם הוויה. ואיך הם מתחלק את התורה? לשלילה וחיוב. שסה זה מצוות לא תעשה. ורמח זה מצוות עשה. אשר שסה לא תעשה, הם תיקונים להעלמת הגר, שהוא סוד יודקי. ורמח מצוות. רמח מצוות עשה, הם תיקונים להמשיך ולגלות הווק דגר, שהוא סוד ווקי. וזה שכותב, יאיב לא אורייתא משמי. נותן לנו את התורה משמו. מי זה שמו? י' ק' ו' ק'. וזה דהיינו לתיקון שם הוויה. י' ק' עם שמי גימטריה שסה. 15 ועוד 350. זה שין סמכי. כלומר, שהכתוב זה שמי לעולם סובב על הגר דגר. שצריכים להעלים. איך מעלימים? על ידי מצוותו תעשה. והרמז הזה ששמי עם י' ק' שין סמכי, שעל ידי בא תיקון של העלם י' ק'. וצריכים לעשות עבודה שלא תעשה. אומרים, מה לא תעשה? הנה פה יש הערה של גרת רוחמה, זה אל תעשה. וי' ק' עם זכרי, רמח. וזה זכרי לדור דור. זה בא על בחינת וו קי של השם. וו קי 11. ועוד זכרי שזה 237. יחד זה רמח. כי זכרי היינו מה שמצווה להזכיר ולגלות. זה דווקא מצווה להזכיר ולגלות. מצווה לקבל את התענוג שם. מצווה להיות בשמחה במקום הזה. שזה סובב על הווג דגר, שעושות י' ק', שעושות ו' ק', סליחה. ובהרמז, אשר ו' ק' הם זכרים, סוד רמח מצוות עשה. בשביל מה ניתנו מצוות עשה? הם ניתנו לנו לגלות ולהמשיך המוחין דבק דגר. דהיינו, כן למשוך את התענוג. וזה שכותב, איתה כאן דחורה בסתרי, ניתקן הזכר בצדה, שעושות זירנפין. איך הוא ייתקן הזכר? ברמח תיקונין, דקלילין, דקלילין בי, שכלולים בו. שעושות רמח מצוות עשה. הממשיכים בו, בזירנפין המוכין דגר, המוכין דווק דגר. מינון לנו, לגור, ומינון לבר, מהם ל... חוץ, ומהם לפנים, מהם לחוץ. שיש מצוות
התלויות במחשבה ודיבור, שהם תיקונים לפנימיות זעיר אנפין. ויש מצוות התלויות במעשה שהם תיקונים לחיצוניות זעיר אנפין. בכל מקרה כולם מבחינת רמ"ח. אז יש מעשה ויש פנימיות. מהם רחמים דיינו תלויות בקו ימין דזעיר אנפין, מהם דינה דיינו תלויות בקו שמאל דזעיר אנפין. ואומר, כולו דדינה, כל אלו מהדינים התאחדו בדינה דאחורי. כלומר, שדינים דשמאל נעשו בו לדינים דאחוריים. ומי קיבל את האחוריים של זעיר אנפין? הנקבה. דנוקבה התפשט תמן, שהנוקבה מתפשטת שם. והתאחדו והתפשטו בסתרה. והתאחדו והתפשטו בצד שלה. שעל ידי תיקון זה שהשמאל נעשו בו לאחור, נדבקו כל הדינים בצד של הנוקבה. וזה נראה בין נשאר כל אור רחמים. אז מה אומר לנו פה? אומר לנו שעל ידי שם השם, כי כן, דרך התורה, שילוב של שם השם בתורה, הוא נתן לנו אפשרות לתקן. הן מצד מצוות עשה, והן מצד מצוות לא תעשה. ליהנות ממה שאמיתי, ולא ליהנות ממה שאי אפשר ליהנות בצורה אמיתית. זה ניהול, אנחנו רואים שהתורה באה לאפשר לנו לתקן את שם הבעיה, ביות כי ואף כי. לתקן על ידי מה לא לקבל, לתקן על ידי מה כן לקבל. זה התיקון. איזה ענות לקבל, איזה ענות לדחות. שיניות. שיניות בתנא, חמישה ראייתה את גליין באה וסתרה, לדינין חמישה, בדינין היית פשטן, ומתן וארבעין ותמני ערכין, ואחי תנא הכל באישה ערבה, שיער באישה ערבה, שוק באישה ערבה, יד באישה ערבה, רגל באישה ערבה, ואף על גב דתרן אלין לא השניו אח אברנה, וטרן אלין יתיר מערבה אינון. ולמדנו חמישה עריות נתגלו בה בנקבה. מצד חמישה דינים, שם חגת, נא, חסד גבורת יפרת נצחות, שבקו שמאל, שנדבקו בנוקבה. וחמישה דינים נתפשטו ברמח דרכים. והחיתנה, כך למדנו. איזה חמישה דברים? קול באישה ערווה, שיער באישה ערווה, שוק באישה ערווה, יד באישה ערווה, רגל באישה ערווה. יד ברגל לא למדו. אומר יד ברגל לא שנו חברנו במשנה, אבל שניים אלו הם עוד יותר מערווה. יותר מערווה, למה? מסביר לנו שהם כלים, ומצד הכלים, מצד המשכת הבחינות הללו, הם מושכים מבחינת גר, אז זה גרוע יותר. פירוש, כבר נגמר בדיבור סמוך סוד רמח, שהוא סוד גילוי המוכין דבק דגר. שמצווה לגלותם, דיינו, מה זה לגלותם? לקבל את התענוג בהם, ונודע. שמבחינת הגר והחוכמה נמשכים מקרב שמאל. ואפילו אבק דגר שמצווה לגלות, אין גילוי החוכמה שבהם אלא ביחד עם הדינים דה שמאל, לאן יש את הרשעים. אז תמיד כשתתגלה חוכמה, יתגלו יחד את הדינים, וצריך להיזהר מהם. אז אם לקחת חוכמה ואמרת, אבל בחוכמה יש תענוג גדול, ואם יש תענוג ואני נהנה לשם שמיים, אז הדבר הוא טוב. הרי התיקון היותר גדול הוא לא להימנע, אלא דווקא לקבל הערה. זה התיקון הגדול. אומר, כן, זה נכון. אבל אם אתה תקבל את התענוג, תדע לך שיש שם גם דינים. כי הערה באה מגיעה עם דינים. למה? כי צריך להניש את הרשעים, שלא ראויים. אז אם אתה רוצה את התענוג הזה, אתה צריך להיזהר, יש שם דינים גם. זה שכתוב בדינים, חמישה התפשטן, במתן וארבעים ותמניה, אורחין. כי אין רמח דרכים
שלוש שעות גילוי ורק דרך חוכמה יכולים להתגלות זולת על ידי חמישה דינים, זה קרב שמאל, המתגלים עמהם להניש הרשעים. זאת אומרת, אם מתגלים אפילו הערה אמיתית וטובה של ורקדגר, לא גרדגר, שזה רמר מצוות עשה, גם שם צריך להיזהר. זה מגיע עם דינים, זה יכול להגיע עם גאווה, זה יכול להגיע עם פרטיות, זה יכול להגיע עם תאווה, וצריך להיזהר. כנגד הדינים אלו, שם חגת נעד יקרב שמאל, יש באישה היי הרעיות, שההסתכלות בהם מעוררת דינים, שאסור להסתכל באיברים אלו. וזה שכותב חמישה, עריית ההתגליין באה בסיטרה דדינין חמישה, והם כל שיער שוק, כנגד חסד גבורת יפרד לשמאל, ויד ורגל כנגד נצח הוד לשמאל. וזה הנקודה שהוא בא להסביר לנו, למה אומר שנצח הוד, יד ורגל, הם יותר גרועים משלושה דברים הקודמים, שהם הכל, השיער והשוק. לא. למה הם יותר גרועים מכל שיער ושוק? כי חזל לא עשו אלא ג' הריות שהם בחגת דשמאל. כי חגת מבחינת גר, שאינם נמתקים לעולם. אבל נצח והוד, שהם נמתקים על ידי קרב אמצעי. ואז אין בהם דינים, לא אסרו חזר. ופה אומר לנו בזוהר, שבית אלו הם יותר מערבה, כי יש בהם אחיזה על הקליפות, החמורות, יותר מערבה. כי להיותם נצח ועוד, שהם לבר מגופה, מתדבקים בהם הקליפות, ולכן צריך בהם להיזהר יותר, יד ורגל. איך נצח ועוד עם יד ורגל? לא מסביר פה, אבל צריך להגיד שאם לוקח את כל החמישה בחינות, חגת נע, אז הבית בחינות האלה, יד ורגל, להם הוא קורא כנגד נצח ועוד. צריך להגיד שזה הכלי ההמשכה. בכלי המשכה זה יותר מסוכן. כלים של ההשתקעות העצמית, כי אז הם מושכים אור של גר, מצד המשכת האורות. כמובן שמה שהם מקבלים הערה, מקבלים הערה יותר קטנה, אבל המקום שהם, ההשתקעות שהם יוצרים היא יותר גדולה. שאלות חזרה. שיעור קצר, כמעט שנגמר פה המאמר הזה. שאלה ראשונה, כיצד התחלקו המוחין שבאים מבינה לזירנפין ומלכות? שאלה שנייה, הסבר בתהליך שלמדנו כאן, מה הם בית המאורות הגדולים? שאלה הבאה, כיצד מתחלקים רמ"ח מצוות עשה ושסה מצוות לא תעשה על פי יוד קי וו קי? שאלה הבאה, אילו מצוות הם תיקון לפנימיות ירנפין ואילו מצוות תיקון לחיצוניותו? שאלה הבאה, איזה חמישה דברים
נחשב לחמש עריות, ומה הם השניים מתוכם שאומר עליהם הזוהר כי יש בהם אחיזה לקליפות החמורות יותר מערבה. ומדוע? עד כאן היום, תודה רבה.